יום המזל נח עלייך, אישה יפה, וצומח מן השמש המשוררת לאדמה. יום הבכורה מעצב אותך מלכה, כפיסת ההרגשה שנפכת להיות לפתע מוצקה. יום המזל משמר את אופייך לאגדה, ומטבל את עינייך עם השמיים בקפידה. מתפלפל עם ענני החוכמה שבכריכה, וכותב על טיב מעלתך, קלה ברוכה. יום המזל משבח אותך נסיכה, הוא פורח מן הטנש שנושא את כוח המשיכה, והתואר שבעינייך רעם נצח וברק, יתלכד לעד עם משלותייך לגל פרחים ענק. כי בריאות לעולם תעשיר את גורלך, ותנחה את חייך מבראשית אל נשמתך.